مساء الخير، ערב טוב. عشان أبغى عود يوم، إيش نسوي؟ إيش خلينا نسوي إحنا بالبيت؟ نظل ناكل وناكل وناكل. أنا كنت أسوي رياضة يومية، قام زيني قوارلوسي، إذا مصرخي ما حريها، مبولة زي، بأسو ديتا بديتا. והיום דווקא אני חשבתי שאנחנו נספר כל מיני דברים שקשורים לאוכל. בסדר? דברים שמילים שאולי חלקכם מכיר, חלקכם לא. אז אוכל טרי אומרים טאזה, אכל טאזה. אוקיי? ואם האוכל הוא לא טרי, מאתמול שלשום, אומרים בית. בית, אם אתם שמים לב, זה קצת דומה לטבית. טבית הוא אכל בית, נכון? אנחנו עושים אותו יום שישי, ונותנים לו לישון כאילו עד יום שבת. אז בכלל המילה בת בערבית זה ישן איפשהו. בת אנדי, נגיד, אבני בת אנדי, כלומר, הוא ישן אצלי בבית. אז תזה לא אכל בית. אז אני מנסוי אכל, אכל בנפס היום אכל תזה. ובאקי אדחלו לתלאג'ה. ותין נהר אכלו אכל בית. מחלל. טוב. אכל יעג'בני חד. חד מה זה? זה חריף. או פיהי. פיהי זה בלי אוכל של אשכנזים. בלי חריפות, בלי מליחות. אז זה פיהי, זה ככה, וחד זה חריף. עכשיו, שהאוכל מתבשל, אז יש שני ביטויים, שני מילים. מן אל-אקל יגלי, זה רותח, יגלי. אבל יברבוק, זה גם יגלי וגם יוצא ממנו הרבה בועות. למעשה, אחרי שהאוכל יגלי, אם אנחנו משאירים את האש גבוהה, זיבדי ברבוק. אגב, אני תמיד אומר, ברגע שהאוכל רותח, התבשיר רותח, זה כבר לא משנה, הוא לא יעלה על 100 מעלות, אז אפשר להוריד את האש. אוקיי. אחום אל-אקל יגלי, תבשיל, לאכל סיר מסתווי. מסתווי זה מוכן לאכילה. אוקיי? עכשיו, אקו יעג'ב עם אכל דהין. דהין יש בו שמן, שומן. ויש, אם בכלל יש כאלה אוכלים בלי שומן, יש איזה ביטוי קצת מצחיק. מרסל מקפן. הרי מה עושים שלא נדע למת? אז יגסלונו ומכניסים אותו בתוך התרחיכים. אז כלומר כאילו אוכל מת שאין בו שום דבר. אכל מרסל עם כפן. ואם הוא בכלל בלי, אז הוא מי בללה, כאילו מים שאין בהם שום טעם. עכשיו, אנחנו אוהבים גם שהאוכל לפעמים, נגיד כמו נגיד עוף או אפילו לחם, ימקסב. ימקסב זה קריספי, זה טעים כשזה ככה. עכשיו, קשר זה קליפה, ימקשר זה מקולף. עכשיו תנסו את זה עם החברים שלכם, אני תמיד מנסה ותמיד זה מצליח. נעשה יעג'בק ג'וז ימקשר, לא בלקשור. עכשיו, הרבה חושבים ונותנים תשובה. עכשיו, שתי הביטויים האלה זה אותו דבר. מקשר, לא בלחשור, זה אותו דבר. תנסו, ספרו לי אם זה מצליח. אוקיי. עכשיו, יש מפלס ויש מפרפט. מפלס, אוכל מפלס, על מה אנחנו מדברים? בדרך כלל על עוף שיש לו עצמות או משהו שהוא כאילו מורכב מעצמות וזה,
ואנחנו מפלסו, אנחנו מוצאים את הבשר בנפרד. מפחפט זה משהו שיש בו גרעינים, בוא נגיד כמו תירס או כמו רימון. אז זה הבדל. בשני המקרים אנחנו כאילו מוציאים את זה ממה שתפוס, אבל מפחפט זה כשיש גרעינים ומפלס כשאין. וכשאנחנו באים לאכול, אז אנחנו מוזגים למזוג, יפור, אנחנו יפורו לאכול. יפור זה למזום. אוקיי, זה מה שחשבתי, שגם אוכל שיש בו גם שמן, אנחנו עיראקים אוהבים אוכל שמן, בינו מונה, בינו מונה זה אוכל שהוא גם לא כל כך בלי שמן, ואם טוחנים אוכל, אז מסרום, אקל מסרום, למשל, שקודם כל נסרומו ללחם, אנחנו טוחנים את הבשר, ומכינים מזה, למשל, כל מיני קציצות ודברים כאלה. טוב, זה מה שחשבתי לספר לכם, כי אנחנו ממילא מתעסקים עם האוכל כל הזמן, נכון? אז זה היה דברנו ליום זה מהמועדדון, נתראה מחר, אללה ויעקב.